שלום וברוכים הבאים לכל הסיכונים, משדר חדשות הביטוח של פוליסה ואורן מזרח. במסגרת המשדרים אנחנו ננסה לגעת בסוגיות האקטואליות של ענף הביטוח ולקיים דיון מעמיק בהשפעתן על כלל גורמי הענף, מבוטחים, סוכנים וחברות ביטוח. נמצאים איתנו היום ניר עובדיה, משנה למנכ"ל אורן מזרח, וחגי שפירא, מומחה בתחום הביטוח הכללי, לשעבר מנכ"ל שירביט וכיום יועץ בתחום לשורה של גופים גדולים. שלום ניר. שלום אורי, שלום לצופים. שלום חגי. שלום לצופים. תודה שאתם איתנו. בימים אלה סיימו חברות הביטוח לפרסם את הדוחות הכספיים של החציון הראשון של 2023. לאחר ששנת 2022 הייתה קשה מאוד לחברות הביטוח וחייבה העלאת תעריפים בתחומים רבים, החציון הראשון של 2023, כך נראה, מציג תמונה טובה בהרבה. חגי, תוכל בבקשה לתאר את תמונת המצב של חברות הביטוח בתחום האלמנטרי? אז כפי שאמרת, אנחנו נתחיל בתיאור המצב ב-2022. חברות הביטוח סיימו את השנה בהפסד של קרוב ל-570 מיליון שקל. זה תוצאה לגמרי לא רעה איתה, בעקבות מה שהתרחש כל שנת 22, כי הרבעון הרביעי היה טוב בעיקר בנושא של ההשקעות, וזה הוריד את ההפסד. יחד עם זאת, מה שבלט, שהרכב, במיוחד רכב רכוש, הפסיד כ1.5 מיליארד שקל, שזה הסכום, זה התוצאה הגרועה ביותר בכל הזמנים. גם ביטוח חובה הוסיף להפסד של הרכב עוד 200 מיליון שקל, ודווקא רכוש ואחרים וחבויות הצליחו קצת לעדן את התוצאה המאוד בעייתית של האלמנטרי. מה שקורה בשנת 23, יש שיפור ברכב, אבל הוא שיפור קל, עדיין הוא בהפסד של 255 מיליון שקל ברבעון הראשון של 23. ברבעון השני פרסמו רק 7 חברות את התוצאות, ועדיין הוא בהפסד. אבל אני צופה שההפסד יהיה קטן משמעותית ממה שהיינו רגילים ברבעונים קודמים. תודה חגי. ניר, נעבור אליך. תוכל אולי לתאר את תמונת המצב אצל סוכני הביטוח בתקופה הזאת? ראשית אורי, אני שמח ונרגש על היוזמה המשותפת של פוליסה ואורן מזרח, שנועדה לתת כלים והשערה מקצועית לסוכנים. בהחלט. אני רוצה להתחיל ממספר מאוד מאוד דרמטי שחגי ציין, הפסד של 1.5 מיליארד שקל, כ1.5 מיליארד שקלים בענף ביטוח רכב רכוש, וצריך להבין שענף ביטוח רכב מהווה כ35%, אולי השנה קצת יותר, סדר גודל של 10 מיליארד שקל פרמיה. זה מאוד מאוד דרמטי עבור חברות הביטוח, במיוחד כשיש חברות שיותר מוטות לענף הרכב, כדוגמת שלומו, שומרה, ליברה, וכשחברות הביטוח מפסידות כל כך הרבה כסף ומייקרות את התעריפים בשיעור של 20-25%, כמובן שזה משפיע באופן דרמטי על סוכני הביטוח. סוכני הביטוח שבשנים האחרונות התרגלו, ולא רק סוכני הביטוח, גם צוות המשרד, לשוק יורד. אתה מחדש את הפוליסה עם הנחה, זה משהו מאוד מאוד קל בשיח עם הלקוח. כשפתאום שיחת החידוש תומנת בחובה התייקרות של מאות שקלים, של עשרות אחוזים, לפעמים למעלה מ1,000 שקלים בשיחת חידוש, זה דורש משאבים מאוד גדולים מהסוכן. תוסיף לזה את הלקוח הישראלי שלא אוהב להיות פרייר, את הלחץ הכלכלי שיש, ותבין שמשרד הסוכן מתמודד אחרת לגמרי. כל תהליך החידוש דורש היום סימולטורים, השוואות מחירים, בדיקת שוק, שיחות לפעמים 2-3 עם הלקוח עד שהוא מבין שזה המחיר והסוכן שלו בסדר גמור ונותן לו מחירי שוק, ולכן סוכני הביטוח משקיעים היום הרבה יותר משאבים, מתמודדים הרבה יותר קשה, אבל בשורה התחתונה בהחלט מצליחים לשמור את הלקוחות ולהתמודד עם האתגרים האלה. ואחרי שבעצם הם צלחו את המשוכה של העלאת התעריפים, חברות הביטוח התייצבו ואפילו חלקן עוברות לרווחיות מסוימת בתחום של הרכב. איך אתה רואה שהשיפור החיתומי משפיע על סוכני הביטוח? אז תראה, זה היה מנחם עם כל עליית הפרמיה הייתה משפיעה על העמלה של הסוכן. אפשר לחשוב בטעות שעליית הפרמיה מתורגמת גם לעמלה באותו אופן. הגיוני? בבדיקות שלנו זה לא המצב. לצערנו מרבית הסוכנים אין להם את היכולת לבצע בקרה ומעקבים, אבל ממה שאנחנו רואים אצלנו, חלק גדול מהסוכנים, מתוך חוסר נעימות עם הלקוחות, מתוך תחרות מאוד מאוד קשה, לפעמים צוות המשרד שלו מספיק מיומן, מעבירים את הלקוחות למסלולים נטולי עמלה. חברות הביטוח פרטנריות מצוינות בלהסביר איך לעבור למסלולים נטולי עמלה, פגיעה על חשבון עמלה, וכך אין מתאם של אחד בין עליית הפרמיה לעליית העמלה.
סוכני הביטוח שיבדקו, יראו שהעמלה גדלה בשיעור הרבה יותר נמוך ממה שהם חושבים. המצב לא פשוט. חגי, בביטוח חובה המצב עוד יותר מורכב, כיוון שנעשו לאחרונה שינויים בין הברוטו לנטו בביטוח החובה. תוכל אולי להסביר מה קרה ואיך זה משפיע על העמלה של הסוכנים? קודם כל, ביטוח חובה שהיסטורית היה עם הדמים הכי נמוכים, הפך להיות לתחום עם הדמים הכי גבוהים. קרוב ל-47.5% דמים יש בביטוח חובה. עכשיו, על חלק גדול מהדמים, הם לא מופיעים בפרמיות שאנחנו רואים בחברות הביטוח, כי זה כסף שעובר ישירות לצורך טיפול רפואי, דרך קרנית, 12.66% מהפרמיה. יש לנו, הייתה עלייה בדמים מ-16.5 ל-18, וחוץ מזה נוסף רכיב חדש של ביטוח לאומי. כל מה שקשור לשיבובים מול ביטוח לאומי היום מוסדר דרך הפרמיה, וזה הקטין בצורה משמעותית את הנטו, כי בעבר זה היה חלק מהסיכון, והרבה סוכני ביטוח מסתכלים היום על הפרמיה שגדלה לפעמים ב-20%, ורואים שהעמלה שלהם עלתה ב-0, כתוצאה מהשינוי הדרסטי בדמים. לא פשוט, לא פשוט. תודה חגי. בימים אלה מתרחשת מהפכה נוספת בעולם של הביטוח רכב, וזה מדיניות החלפים החדשה של חברות הביטוח. בגלל התוצאות הקשות של חברות הביטוח, הם נקטו במדיניות חלפים חדשה, שבעצם מחייבת את המבוטחים שלא מתקנים את הרכב במוסך הסדר, לפנות למוסך ולבקש ממנו לרכוש את החלפים מחברות הביטוח. הפיקוח על הביטוח ככה נראה מאשר את המדיניות הזאת, והדרישה היחידה והמרכזית שלו מחברות הביטוח זה לעשות גילוי נאות ובולט למבוטחים. חגי, מה אתה חושב על המדיניות החדשה של החברות בתחום הזה? המדיניות החדשה של החברות, אני יכול להבין אותה מהצד של החברות, הן רוצות להקטין את הנזק ככל שניתן, והן מרגישות שיש להן כוח לרכוש את החלפים יותר בזול, ולא רק זה, הן גם חשות שמה שקורה היום במשולש, או הייתי אומר של השמאי והמוסך ומוסכי ההסדר, בכל החבילה הזאת, הם מרגישים שיש שם אי בהירות והם משלמים את המחיר. לכן, הן עושות את מה שהן עושות על מנת להקטין את הנזק. אם זה בסדר או לא בסדר, זה כבר משהו אחר. יש גם לסגנון ולדרך גם משמעות. ובכן, הסוגיה כרגע נמצאת בשורה של הליכים משפטיים, ונראה מה בית המשפט יגיד בנושא הזה. ניר, אולי תוכל להגיד איך המדיניות החדשה של החלפים משפיעה על סוכני הביטוח? תראה אורי, בסוף הסוכן הוא באפר בין חברת הביטוח לבין הלקוח. אגב, כצרכן, הייתי שמח אם היה לי באפר כזה מול בנקים, מול חברות תקשורת. אני חושב שסוכני הביטוח עושים עבודת קודש בהרבה מאוד מקרים, שאפילו הרגולטור לא עד אליהם, לדוגמה באוכלוסייה הוותיקה שמתקשה עם הדיגיטציה. כבאפר, הסוכן תמיד יהיה בין הפטיש לסדן. כשאתה שולח את החוזר של החלפים, הלקוח לא קורא, ואם הוא קורא הוא לא מבין, ואם הוא מבין, הוא מדחיק. בסוף, ביום התביעה, הכעס, התסכול, המרמור, ילך ויכוון לסוכן הביטוח. אז סוכן הביטוח תמיד נמצא שם, וגם אם האחריות המשפטית, הרגולטורית, תהיה על חברת הביטוח לעדכן בדבר החוזר הזה וההשלכות שלו, בסוף סוכן הביטוח כל הזמן במפגש עם הלקוח מתמודד עם הסוגיה. בעצם חברות הביטוח החלו את המדיניות החדשה על ידי פנייה לסוכנים, והודעה להם על המדיניות החדשה. עד כמה אתה חושב שזה הוגן שחברת הביטוח מפילה את האחריות על העדכון הזה על הסוכנים? אין לי ספק שרגולטורית האחריות צריכה להיות על חברת הביטוח בהודעה פורמלית. בסוף הסוכן בכל מקרה נדרש לעניין מול הלקוח בהיבטים הפסיכולוגיים ובמפגש השירות. עוד פעם, לקוח שהרכב שלו עובר תאונה, גם ככה הוא כועס, מתוסכל, נמצא בחוסר ודאות. הנושא הזה של החלפים מרגיז אותו עוד יותר ונראה לו לא הוגן, ואת זה הוא פוגש עם הסוכן בסוף, אבל ההודעה צריכה לצאת מחברת הביטוח. תודה. חגי, יש לך הערכה כיצד בתי המשפט והרגולטור יכריעו בנושא הזה? קודם כל, במקרה הראשון שהיה באשדוד, היה שם נזק של 32,000 שקל, והורידו כ-5,000 שקל. ואני מזכיר, זה בית משפט השלום, נכון. רשמת בחירה. אז קודם כל, עקרונית, בית המשפט תמיד יגן על האזרח הקטן, והוא ידרוש מחברות הביטוח לעדכן את הסוכנים, לעדכן את המבוטחים ככל שניתן, ומיד יובילו להסדרה. עכשיו, יש המון שחקנים, יש את חברות הביטוח, יש שמאים, יש מוסכי הסדר, יש מוסכים רגילים, יש יבואני רכב, יש סוחרי חלפים. מספר השחקנים הוא כל כך גדול, וכל אחד חושב שנעשה לו עוול.
לכן, אני חושב שהמקרה, מה שקורה כרגע בבית המשפט השלום, יש גם בג"ץ של איגוד המוסכים, כל הדבר הזה, שורה של תביעות ייצוגיות שהוגשו נגד ותביעות חברות ייצוגיות, כל הדבר הזה יוביל לזירוז בהסדרה, ואני מקווה שזה יקרה גם. כן, רשות שוק ההון ומשרד התחבורה נדרשו על ידי בג"ץ להשיב מה המדיניות, מה ההסדרה הסופית שהם מתכננים עד ספטמבר, אנחנו נגלה על זה בימים הקרובים. עד כאן בנושא הזה. ניר, אולי קצת תרצה לדבר על תפקיד הסוכן הביטוח בעתיד הקרוב והרחוק, בעידן של אגריגטורים ושל חברות ישירות וחברות דיגיטליות וכל כך הרבה שינויים בתחום. איך אתה רואה את העתיד של הסוכן? אחרי 22 שנים בענף הביטוח, אז אפשר להשתמש באמרה שהדבר היחיד שקבוע בענף הזה זה השינוי. אבל אני לא חושב שזה שונה מענפים אחרים. ואני בוחר להיות אופטימי תמיד. אם נסתכל כרגע ונצלול במיקרו לענף הרכב, אז ענף הרכב עובר טלטלה בקרב סוכני ביטוח. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בשטח יש סוכנים ששוקלים להפסיק להתעסק ברכב, יש כאלה שמפסיקים להתעסק ברכב, אבל בסוף, ככל שסוכני ביטוח ימשיכו להיות נאמני לקוח, חרוצים, ישרים, וישכילו לשלב את מה שאני קורא לו המנגנון ההיברידי. הצרכן הישראלי רוצה סוכן ביטוח, אבל סוכן הביטוח חייב להיות יותר טכנולוגי, יותר דיגיטלי, הן בתהליכי השירות, הן בתהליכי השיווק. השילוב ההיברידי הזה, של מצד אחד קשר אישי בלתי אמצעי, סוכן הביטוח הקלאסי, ומצד שני שימוש בכל הטכנולוגיה, ויש היום המון טכנולוגיה שמייעלת, משפרת תהליכי עבודה, מחזקת את הקשר עם הלקוחות, מאפשרת מחירות נוספות. אם סוכני הביטוח ידעו לעבוד במודל ההיברידי, הם ימשיכו לשגשג, הם ימשיכו להצליח, גם בתחום הרכב שנראה כרגע קצת יותר קשה. אני חושב שלגופים הגדולים יש באופן טבעי יתרון מאוד מאוד מובהק, גם ביכולת לייצר טכנולוגיות, להטמיע טכנולוגיות, ולתת את היתרונות האלה לסוכנים. הבנתי. תודה רבה. תודה לך חגי, ותודה ניר שהשתתפתם במשדר הראשון של כל הסיכונים. תודה לכם הצופים שצפיתם, נתראה במשדר הבא.